חברים, אנחנו פה נמצאים בטיול, אני פה נמצא עם אלמוג, אני עושה כאן ולוג קצר על הטיול, אנחנו היום נוסעים לנחל כזיב, נכון, מסלול של בין 8 ל-9 קילומטר, מסלול שהוא נקרא למטבעי לכת, לא בגלל אורכו כל כך, אלא בגלל רמת הקושי, שיש לו עלייה יחסית תלולה, וזהו. בוא נראה, תסתפוק את הטלפון. נגיע למצפה הילה, נגיבור בכל מיני מקומות, עיקר המקומות זה יהיה נחל כזיב, ויאללה, שהיום יעבור לנו טוב. אחרי יום טיול, איך היה? היה כיף רצח. הוא גמור רצח גם. כן. וזהו, היה לנו קצת כאבי ראש עם הנסיעה בגלל הפנצ'ר בגלגל. היה גם על הדרך לצערי, אז מודדים עם זה מה שנקרא. וזהו, יאללה, לילה טוב. לילה טוב, תודה רבה, היה כיף.